בבקשה. יום טוב. או, שלום לך אדוני, באת בזמן, יש לנו היום אבוקדו יפהפה, כל פירות האדם, כדאי מאוד. אני רוצה... אני יודע מה אתה רוצה לשאול, וכן, אנחנו מאוד מקפידים פה על הכל, כל הפירות אצלי בדוכן, הם ללא תולעים, ללא אבקת חלב נוכרי, ללא שטנס, ללא ליפטיד, וכולם שטפו אותם במים שלנו. כל בסדר. מה לגבי אורלה? היום, כשחקלאי רוצה להקים מטע, הוא לא קונה זרעים, שוטל ומחכה. הוא קונה עץ גדול שכבר נותן פירות. הבעיה היא שלעניין אורלה, העץ נחשב צעיר, בגלל ששתלו אותו מחדש, והפירות שלו אסורים. אז מה עושה החקלאי? אם הוא יראה שמיים, הוא פשוט מחכה 3 שנים עד שיהיה מותר ליהנות מפירות העץ. אבל לפעמים, חקלאים מתקשים לעמוד בניסיון. בסופו של דבר, מדובר על לזרוק לפח פירות של מטע שלם במשך 3 שנים. מדובר בשווי של מאות אלפי שקלים. אתם, הייתם עומדים בזה? לצערנו, יש חקלאים שקוטפים את פירות האורלה האסורים, ומוכרים אותם בשוק. כאן נכנס לתמונה משגיח הכשרות. תפקידו לעזור לנו הלקוחות להישמר מאכילת פירות אורלה. הוא מוודא שמכל הפירות והירקות שבדוכן הופרשו תרומות ומעשרות, ושאין פירות אורלה למכירה. איך המשגיח יודע אילו פירות מותרים? לרבנות הראשית יש רישום מסודר של מטעים בהם 3 שנות האורלה חלפו, והמשגיח מאשר רק פירות שהגיעו מהמטעים הללו. לכן, חשוב לקנות רק בחנויות עם הכשר, כדי לחזק את המוכרים הצדיקים ולהישמר בעצמנו מאכילת פירות אורלה. הנה, בבקשה, השגתי את כל האישורים. מה תרצה? יש פיימנטינות? נגמר. אז למה צריך את כל ההסבר הזה? הבנתם? מצוין. אז עכשיו כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לקישור מתחת לסרטון ולענות על החידות, ואז תיכנסו להגרלה נושאת פרסים. כיף! ואל תשכחו בליל ט"ו בשבט, יש לנו אירוע מיוחד, את החידון הגדול, אני אהיה שמה, אתם תהיו שמה, יהיה כיף גדול. ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים, אתם יכולים להיכנס לערוץ היוטיוב ולעשות מנוי, ואז תראו עוד סרטונים. מדהים!